אני לא מאמינה שהתיישבתי סוף סוף לצלם את הסרטון הזה. גייז! היי לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. ליטרלי 2026 ואני פשוט מחזירה את 2016. עכשיו גייז, אני מצלמת מהאייפד שלי. לא יודעת עד כמה איכות טובה, אבל אנחנו אפילו מוכנים לשמוע את זה כפודקאסט, כי אני הולכת לדבר היום על הצבא. השתחררתי בחודש, איזה חודש השתחררתי? כל כך מזמן. סוף יולי, ממש תחילת אוגוסט. היום אנחנו כבר בינואר. אני באה לספר לכם ולדבר איתכם. אספתי לי פה בטלפון אצלי מלא שאלות ששאלתם אותי, שאתם רוצים שאני אדבר עליהם. רציתי כאילו גם לעשות את זה ככה, ולהתחיל גם סוף סוף את הערוץ הזה, כי בא לי לשים פה ממש כזה סרטונים, שיהיה כמו היומן שלי, שאני עוד 30 שנה אסתכל על זה ונגיד, יו, ביץ', you locked in. אז אני רוצה שזה גם יישמר לכם כזה ממש פה הסרטון. כל המחזורים הבאים שהולכים להיות וכל הגיוסים ימשיכו לראות את הסרטון וילמדו, יחוו. אני חושבת שזה הכי טוב בעולם. במקום שאני אעלה את זה לסטורי כשאלות תשובות וזה פשוט יימחק אחרי 24 שעות, או יקבר איפשהו בהיילייטים שלי. ככה שאלתי אתכם את השאלות האלה לפני המון זמן. כאילו ממש. אני ליטרלי לקח לי חצי שנה להתיישב לציין סרטון, זה זוועה. אבל גם, כידוע לכם, עברתי דירה, אני באמצע מעבר גם בתכלס, כי חצי מהבית פשוט כלום, כאילו אין פה כלום. כאילו, הקריטריון הכי גדול שלי שהיה כשאני עברתי לגור לבד, זה היה חלון ענקי בסלון בשביל תאורה מטורפת. שאלה ראשונה, את תתגייס בתור לוחמת במג"ב? No bitch. נתחיל מהשרשרת החיול. אני קיבלתי שיבוץ הראשון והאחרון שלי, לא היה לי חוץ מזה יותר כלום. שיבוץ לסיירות מג"ב, שזו בעצם יחידה של בנות במג"ב. הן מסיירות ממש מלשון הסיור, בדרך כלל אנשים חושבים שזה כזה סיירת מג"ב and all this shit, וגם אני לא אשקר שאני תמיד השתמשתי אני בסיירת מג"ב, כן. אנשים תמיד חושבים שזה כזה דובדבן and all this shit, bitch no, אני מסיירת סביב דברים. ברגל, אפילו רכב לא היה לנו, היינו צריכות להתנהל בפאקינג תחבץ. זה 03, אתם עושות כאילו טירונות במשך, כמה זה היה? אומייגאד, עד כמה אני... דהר לי. זה טירונות של חודשיים, במהלכה אתם גם עוברות על שימוש באקדח, מה שאין ליחידות, גם ללוחמים הם עושים בכלל קורס מסוים שנקרא יסמג, אחרי שהם מסיימים את כל הטירונות שלהם של הלוחמה, שזה מה שכן נדיר בסיירות. עשיתי 3 חודשים במקום חודשיים, כי גייז, אני מחזור מלחמה, יומיים לפני שהייתי אמורה לסיים והיה לי טקס סיום, פרץ 7/10 ופשוט מחק את כל מה שהיינו אמורים לעשות או לתכנן, וכל מה שהיה בתכנון פשוט נמחק ואף אחד לא ידע מה קורה בארץ, ופשוט השאירו אותנו בבסיס כאילו לשמור, שזה מאוד מאוד הגיוני, כן, כאילו פיזית לא היה לנו לאן ללכת. מה שכן, ב7/10 פשוט הקפיצו אותנו בבוקר. אני גם זוכרת איך שבאותו בוקר היה לנו אוטובוס בראשון, אני בדיוק הייתי מראשון, אז היה לי מזל, כי יש אנשים שהיו צריכים כאילו לנסוע ממודיעין ודברים כאלה. בקיצור, הגעתי לתחנה, ובסיירות מג"ב אתן צריכות ללכת עם קוקו צמא. בעיקרון בטירונות יש סוג מסוים של דיגום שהוא לא רגיל, שהוא לא כמו בצה"ל. אתן לא יכולות להיות עם שביל, אתן לא יכולות שיהיה לכם שוונצים, אתן חייבות שזה יהיה קוקו גבוה, חייבות שיהיה בו צמא, דברים כאלה, כאילו, דברים שפשוט שטויות של דיגום, שזה בסדר והכל, זה צבא, זה נחמד, זה מרגיל אותך לאיזושהי שגרה מסוימת, אבל באותו בוקר אף אחד לא ידע מה קורה, פשוט הקפיצו את כולם, אנחנו מגיעות לאוטובוס, אני זוכרת כמה בנות, וכולנו כזה, אתם יודעות, עשיתי קוקו גבוה, לא עשיתי עכשיו צמא או משהו כזה, כאילו אף אחד לא באמת התייחסה לשלוקר שהיא צריכה לקחת מהבית וכל מיני שטויות כאלה כאילו של טירונים, כי בואו, אנחנו גם מסיימות עוד יומיים, היינו אמורות לפחות, וגם פרצה כאילו פיזית מלחמה. אחי, אני לא אתחיל להתעסק בקוקו צמא. אני גם ככה בשוק עולמות מזה שאני בתור טירונית קופצת לפאקים מלחמה, שאני יודעת שאנשים כאילו באמת שבאמת המון זמן בתפקיד שלהם נלחמים עכשיו בשטח, ואני גם הולכת לעשות אלוהים יודע מה, כן? כאילו אנחנו פשוט קמנו למשהו שאנחנו לא יודעות. ואז אנחנו עולות לאוטובוס, ופשוט לפני את המישהי, והקוקו רגיל, פשוט בלי צמא. ואז המפקדת פשוט עוצרת אותה ואומרת לה, באיזה קטע את בלי צמא? באמת אני הייתי בשוק, אני עד היום זוכרת את הסיטואציה הזאת ואני גם מספרת אותה כי זה חתיכת דפוק באמת. שאלה הבאה,
היה קשה להתחבר לבנות או שקל להכיר חברות? אפרט לכם המון על הדברים שאני חששתי מהם וחשבתי עליהם לפני שהתגייסתי. נתחיל מזה שהצבא מאוד מאוד שינה אותי כבן אדם. אני חושבת שבלי קשר לתרומה ולדברים האלה, בתור הבן אדם שאת מתגייסת ובתור הבן אדם שאתה יוצא מהצבא, זה שני דברים שונים לחלוטין. בואו נתחיל מזה שאני לא רציתי להתגייס. נולדתי ברוסיה, אני לא גדלתי על התרבות הזאת של לבוא, להתגייס ולעשות את הדברים האלה. ובסופו של דבר גם פחדתי מאוד מהאוכל בצבא. אני לא אשקר, זה היה בגיל 14 בערך, עוד פעם, כאילו יש לי עוד מלא זמן עד שאני מתגייסת. במהלך השנים אני מגלה גם על מג"ב, שמאוד מאוד בא לי להתגייס למג"ב, ואז אני מגלה על מד"גית, שזה תפקיד של מדריכת כושר קרבי, בדיעבד הייתי בשניהם. לפני הצבא, אני לא אגיד שלא היו לי חברות, כי היו לי חברות. תמיד היה לי את המעגל הממש קטן שלי, של החברות שלי, שזה 2-3 חברות, שזהו, כאילו. מספיק מעל ומעבר, באמת, כאילו, אף פעם לא הייתי באמת בן אדם שהוא מתעסק בהמון המון חברויות והמון המון קשרים עם אנשים. לפני הצבא פשוט לא היה לי זין לאף אחד, כאילו, ליטרלי לא היה לי זין לאף אחד. אני אמרתי לעצמי, איך אני אלך לשם? אני עכשיו אצטרך פיזית להכיר אנשים, אני צריכה להיות בהכי בווייב של כן וזה ולהתרגש, ואני לא, ולא בגלל שאני לא רוצה להתגייס, כן, עם השנים אני כבר רוצה להתגייס, אני כבר מחפשת, גיליתי על תפקידים וזה. זה היה תקופה בחיים שאני פשוט מנהלת שיחה עם בן אדם עכשיו סתם רנדומלי, אתם מכירים, שיחות סתם חולין כאלה, כאילו אני יוצאת לבר, אני יוצאת למסעדה, אני יוצאת לזה, אנשים מדברים איתי, אני כאילו מדברת עם הבן אדם ואני מחכה שהנושא שיחה הזה פה, השיחה הזו פשוט תגמר ואני אלך. אני שנאתי למשוך שיחה, אני שנאתי להמשיך שיחה, אני פשוט שנאתי את הדברים האלה, ולא הייתי בן אדם ביישן חלילה, זה לא מתוך ביישנות, בחיים שלי לא הייתי ביישנית לדעתי, זה יותר מתוך נקודה הזאת שאין לי כוח. אז לפני הצבא, מן הסתם, שזה פתאום להכיר איזה 50,000 בנות ביום אחד, שרוב הסיכויים שזה יחידה של רק בנות, אז שכולן יריבו וירצו לטרוף אחת את השנייה שם, ואז התגייסתי. ביום הראשון, ובדיעבד גם מישהי באה אליי, ואמרה לי כזה, אחרי כבר תקופה מאוד ארוכה בשירות, היא אמרה לי כזה, ביום הראשון אני זוכרת שאני ראיתי אותך יושבת עם מלא בנות במדרגות, ואתן מדברות וצוחקות, אמרתי לעצמי, יואו, איך כבר יש לך חברות? ברגע שהיא אמרה לי את זה, אני פתאום קלטתי, רגע, כאילו, אני בכלל חששתי מהדבר הזה של להכיר, אני בכלל לא רציתי להכיר, אני לא היה לי כוח לאנשים. באמת, יום לפני הגיוס, אני ישנתי עם חברה שלי בבית שלה, ואמרתי לה, שלי, אני לא יודעת איך יהיה לי כוח להתמודד עם אנשים עכשיו. בסופו של דבר עבר הזמן של הגיוס וזה, עבר השנתיים האלה, כבר סיימתי, חצי שנה מה שהשתחררתי. היום אני בן אדם מאוד שונה בדעה בקטע הזה, אני מאוד חברותית, אני מתה על קשרים עם אנשים, אני מכירה באמת חצי מהמדינה, לא בקטע רע, אבל כאילו יש לי פתאום חברויות כאלה וקשרים כאלה מכל קצה, זה יכול להיות מפה מהצפון ומהצפון הרחוק יותר ומהמרכז ומחדרה ומהדרום בכלל ומראשון, המון אנשים שפתאום אני מכירה, וזה באמת אנשים שאני גם שומרת איתם על קשר, אני נפגשת איתם, אני יוצאת איתם מתי שיש לי אפשרות, אני באמת בן אדם שאני חושבת שאני יודעת כל כך טוב לתחזק קשר. תזכרו משפט, אין דבר כזה, אני לא יודע לתחזק קשר. כאילו אין דבר כזה, אתה לא רוצה, זהו, זה הכל, אתה לא רוצה לתחזק קשר. period. אם הבנתם כבר, אז הסרטון כזה, אני הולכת לקחת את השאלות ולזיין את המוח עליהם, אני רוצה שממש תרדו לעומק דעתי על כל העניין הזה, ובאמת תדעו איך אני מרגישה לגבי הכל. אז אם היה קשה לי להתחבר לבנות, לא היה לי קשה להתחבר לבנות, אבל בהמשך של הטירונות, אני לא יודעת למה בעצם זה קרה, באמת שאין לי מושג למה, ועד היום גם לא היה לזה כל כך הסבר, אבל עם הזמן כאילו הרגשתי שאני בתור בן אדם מאוד מאוד קרוב לחברות שאני הכרתי בטירונות, פתאום עולה להן על העצבים, אני הרגשתי שאני מגיעה וכאילו חמים עליי, הרגשתי ממש שאנחנו חברות והכל בסדר, אנחנו יושבות, אבל כאילו שמתרחקים ממני פה ושם, ושפה ושם מעדיפים רגע לא להיות איתי ולהיות עם מישהי אחרת, שלפני שנייה היא רכלה על מישהי אחרת הזאת, אז פתאום זה כזה היה לי מוזר. מי שמדבר איתך על מישהו אחר כנראה מרחל עליך גם, אז זה היה בעצם הסיטואציה. היה שם פשוט ילדה שלא סבלה אותי, וזה בסדר, אני לא באה לכולם בטוב, אבל היא ממש לא סבלה אותי, לא קרה בינינו כלום דווקא, פשוט התחיל ככה באמצע החיים, ואז אחריה היא סחבה עוד ועוד ועוד בנות, כי הייתה דמות מאוד בולטת,
וכל המחלקה שלי בכללי, היו דמויות מאוד מאוד בולטות וסוחבות, ולא כמו במחלקות האחרות. זה משהו שמאוד מאוד הקשה גם על המחלקה שלנו, באיזשהו מקום, בהרבה מקומות, סליחה. מה שכן, הייתי כבר בוכה, בסוף של הטירונות על הדברים האלה. הצלחתי להתמודד עם זה, כי עוד פעם, היה לי את הזוגיות שלי באותו זמן, היה לי את החברות מהבית, עם כל הכבוד, באמת, אם יש משהו שאני יודעת לעשות בחיים האלה, זה להתמודד עם דברים, וגם אם צריך להתמודד איתם לבד, אני אעשה את זה. ואני יודעת שהעולם לא מתחיל ולא נגמר באנשים שלא אוהבים אותי, הכל בסדר. פשוט בגלל שזה כבר היה הסוף, כולן כבר הוציאו עצבים אחת לשנייה, כולן מעצבנות אחת את השנייה, כולן כבר לא מסוגלות לראות אחת את השנייה, כי אנחנו תקועות 24/7 בתחת אחת של השנייה, רק בנות, גם אין שם איזון במחלקה הזאת, סיירות, אין פאקינג איזון בכלום, כי זה פאקינג נשים שכל היום, כל אחת שם במחזור, וכל אחת שם רבה אחת עם השנייה, וקוראת לה, באמת, אני לא אשקר שאני פעם אחת רבתי גם עם הילדה הזאת שריחלה עליי, רבתי איתה יום אחד, ופשוט קיבלתי עוד כמה שעות בשמירה. משהו שאני יכולה להגיד על עצמי בטירונות, הייתי פלס. בסוף של הטירונות המפקדת שלי אמרה לי, דיאנה בת טובה ויצאת עוד יותר טובה. כזה, כאילו היא לא הוסיפה, היא לא אמרה שום דבר יותר. קיבלתי טובה ויצאתי עוד יותר טובה, נכון, זה נכון. הרגשתי כמו איזה רוסיה בתוך הצבא, ואתם יודעים איך זה רוסים, כאילו אומרים לכם משהו, זהו, אתם שם. אתם לא מאבדים את זה יותר עד הסוף, אומרים לי מה שאני עושה. אין לי בעיה עם זה, במיוחד אם אני יודעת שאני באתי למסגרת צבא, זה מסגרת שצריך להקשיב, שצריך להבין דברים, שצריך ללמוד, שצריך לסתום את הפה לפעמים, וזה מה שעשיתי. וכן, זהו. אז כאילו, בסופו של דבר, כשקיבלתי את העונש הזה, הייתי כזה, the hell, why I'm supposed to be here? הסיירות שווה את זה. אני גם הייתי אמורה להתמודד לתפקיד של מדאגית באמצע שהטירונות שלי, את האמת שהמפקדת שלי באותו זמן מאוד מאוד חיזקה אותי בזה ומאוד מאוד ניסתה לעזור לי בזה, אז הוא שבסוף לא הייתי מדאגית באמצע של הטירונות שלי בסיירות, אבל הייתי ממש כאילו ברעיון ודברים כאלה, דברים שעושים אחרי שכבר יוצאים מהטירונות, לא עושים את זה באמצע הטירונות. סיירות חד משמעית תקופה דווקא מאוד יפה בחיים שלי, אני חושבת שזה מסוג החוויות האלה בחיים שאתה לא יכול לשחזר אותם בשום מקום יותר, כי איפה תהיה פאקינג תקוע עם נשקים בצבא, עם מלא בנות בתוך פאקינג תל אביב. מתוך השירות שלי, אני פשוט הכרתי את תל אביב. אני אחרי הטירונות יצאנו כבר, אחרי כל המלחמה וזה שקצת לפחות סידרו אותנו, אני הגעתי לסיירות תל אביב. הייתי בשטח 3 חודשים, היה כיף ברמות, הכרתי מלא חברות, זה לא משנה אם אני בקשר איתם עכשיו היום או לא, אבל האנשים שלימדו אותי המון, אני למדתי כל כך הרבה מהצבא, אני חושבת שחצי מהאישיות שלי, אני רצינית, חצי מהאישיות שלי שעכשיו בתור אני, דיאנה, הבן אדם הבוגר, צבא, ליטרלי צבא, ואני תמיד הייתי בוגרת ותמיד הייתי בוגרת לגילי וכל השטויות האלה, אבל צבא, אין לי הסבר אחר כמה שזה מחנך אותך לדברים אחרים וכמה שזה מלמד אותך, ולא בהכרח בגלל שזה מסגרת צבאית, אלא בגלל שאתה מכיר כל כך הרבה אנשים שרוב הסיכויים שסתם ככה בשגרה שלך בבית אתה לא תכיר, אתה לא תראה אותם, כאילו אתם יכולות לראות מלא גרליז ומלא בוטשות ומלא ארסיות ומלא בנות כאלה מהמושב וכל הסוגים של האנשים ביחד מנסים להסתדר על החיים שלהם, ואתה מסתכל על זה מהצד ואתה אומר the hell is going on here bitches. הכרתי את כל תל אביב, כל הגזרות של תל אביב, גם התחנה המרכזית, אנחנו לא מדברים על זה. הייתי תקופה מאוד מאוד קצרה, רוב הבנות נשארו באמת שם או עברו, אבל בתקופה הרבה יותר מאוחרת, אבל אני חתכתי כאילו אחרי 3 חודשים, זה כלום זמן. פשוט עברתי לתפקיד אחר, עברתי להיות מדאגית. זה קרה גם מאוד מצחיק, כי אני פשוט מאוד מאוד רציתי להיות מדאגית והכל, והיה על זה דיבור גם בין המפקדים שלי, וכמובן שגם אמרתי להם את זה. ואז יום אחד אני עומדת ומצלמת טיקטוקים, ואז ניגש אליי, אני לא זוכרת מי זה היה, מה התפקיד שלו, אני גרועה גם בתפקידים בצבא עד היום. מפקץ או משהו כזה, לא מפקץ, קוסומו, נו, קוסחתק. קמבץ, I think it's קמבץ, yeah. אז הוא אומר לי, תראי, הנה המדאג המרחבי שלנו פה, ואני כזה, מדאג מרחבי? אצלי בהנת משטרה. קצת שדיברתי איתו וזה, וממש התחברנו, זהו, וזה המשיך כזה. ואז גם עשו לנו ברור, אני זוכרת, אחרי בערך חודש. אני תותחית בספורט, אין מה לעשות, אני מגיל קטן, כפרה, אני יכולה, I can be the man, I can. כולי כזה עושה את התרגילים, ועכשיו המדאג מסתכל עליי ואומר, באמצע שאני עושה,
את יכולה לקום, וזהו. And I was like, זה טוב או רע? פשוט הוא אמר, אני פשוט יודע שאת תעשי את התרגיל כאילו עד הסוף, אני רואה את זה. לא משנה, ואז איכשהו התקדם לזה שאני פשוט בשיחות עם כולם ועם אותו המדאג המרחבי, love you איציק, אין עליך בעולם, אולי הבת שלך צופה בזה. עברתי תפקיד, עברתי בסיס, ואת האמת שזה היה גם מעבר קצת קשה. וואו, איך אני אסביר לכם? אותה ילדה שלא אהבה אותי כל כך, עוד רבנו בטירונות והכל, היא הייתה בבסיס שנמצא גם במרחב שהוא מרכז. יש את מג"ב צפון, יש מרכז ויש דרום. אנחנו היינו במרכז, יש מתחלק ללוד, תל אביב, כל היחידות האלה. והיא נשארה בבסיס של לוד, ואני נשארתי בתל אביב. המדאג המרחבי ישב בבסיס בלוד, ואני הייתי צריכה לעבור בסיס לבד, שזה היה קצת מלחיץ, אבל זה היה נחמד, ואני אוהבת שינויים ומעברים ומלא דברים כאלה, כאילו זה כיף, זה חוויות רצח. במיוחד שעוד מעט, עוד קצת יש לי גם קורס בווינגייט, שבו אני הולכת ללמוד בשביל התפקיד שלי, דברים שאני באמת מתעניינת בהם, ובאמת מודה לאלוהים, לגורל שבאמת הנחה אותי לשם, הביא אותי לשם, ושיש לי בכלל את ההזדמנויות לעשות את זה, כי זה לא מובן מאליו. לא יודעת, אני אתקרב כאילו? כן, fuck this is my blog, bitch. בבסיס הזה ישבו סערות שמילוד, ובאותו זמן הילדה הזאת שלא סבבה אותי הייתה שם, אז היא די השחירה המון בנות עליי. זה נשמע כאילו אני מתמסכנת, אבל אני מה זה לא, כי זה היה, זה מה שזה היה. בנות היו באות אליי מאותו הבסיס שכבר מכירות אותי כמה זמן, או פשוט מתל אביב, בנות שאיתי ביחידה, ומראות לי צ'אטים, שהן שולחות את הסרטונים שלי של הטיק טוק, שהן מדברות על זה, שהן אומרות כמה שכאילו אני מביכה, ודברים כאלה. I don't give a shit. אז כאילו תחשבו שאני יודעת שאני עוברת לבסיס הזה. כולן שם מורעלות עליי, ואין לי מושג איך זה ייגמר ואיך זה יהיה. שגם בדיעבד דרך אגב, פתאום אנשים שהיו מורעלים עליהם לא כאלה מורעלים, למה? כי יצאנו מהמערכת הזאת, ופתאום הם הפסיקו להיות חברות כולם ביחד, ופתאום כבר לא כזה עצבניים עליי, מעניין למה. אבל בסדר, זה אנשים נסחפים אחד אחרי השני, זה לא משהו שמפתיע. בסופו של דבר עברתי לשם, אני החלפתי מישהי שהייתה אמורה להיות בתוך הבסיס, ובסוף, והיא הייתה חברה שלהם, והיא סופר חמודה, יובל I love you. היא הייתה צריכה להישאר בבסיס, ובסוף היא לא נשארה, ויצא שאני החלפתי אותה, והיא הלכה לתל אביב. כאילו התחלפנו כזה בתפקיד, זה היה מתוך נטו בחירה שלה למעלה, לא קשור לא אליי, לא אל אותה אחת שהחליפו אותה, אין קשר כאילו. והאשימו אותי בזה, ואמרו לי, ובנות פשוט באו ואמרו, כאילו, אנחנו לא יודעות להתאמן, אנחנו לא מקשיבות לה, אנחנו לא זה, כאילו יש פיזית הודעות שרואים שהם רשמו את זה, I was like, אוקיי, כאילו, mind your own fucking business. תמשיכי לרבוץ על המיטת קומותיים שלך, זה לא הבעיה שלי בחיים האלה. התחלתי להכיר לאט לאט אנשים שכן לא שמעו ממני רק מזה שאני טיקטוקרית ושאני מביכה. והתחלתי לצבור חברים לאט לאט ולהכיר אנשים, ופתאום אנשים שהיו מורעלים עליי פתאום נחמדים איתי ופתאום מדברים איתי וזה, כי הם פתאום מכירים אותי, פתאום הם מכירים את הדיאנה הזאת שהם מכירים אישית ולא מתוך דיבורים של אנשים. אוקיי, יש פה מישהי שכתבה לי טיפים לצו ראשון. אחי, אין טיפים. יש לי חברה שהייתה מאוד לחוצה לצו הראשון והיא תרגלה דברים ותכננה וזה. עכשיו, עזבו שלא היה לי כל כך אכפת בדיוק מאיזה תפקיד אני אקבל, פשוט קיוויתי שאני אקבל תפקיד באמת טוב שאני אוהב. החברה שלי ממש הייתה לחוצה ולמדה ודפר וכל זה, באמת ששמתי על זה 1001 זין, כי מערכת כל כך גדולה וכל אחד עושה את הצו הראשון הזה כל כמה חודשים, מה הסיכויים שבאמת מתייחסים לכל הדברים הקטנים האלה ולכל הבקשות שלכם ולכל הדברים שאתם רושמים, כאילו, אם אתם לא מבלבלים את המוח למערכת, אף אחד לא יראה את זה, אף אחד לא יתייחס לזה, אף אחד לא יגיד, וואו, רגע, מה דיאנה רשמה שם, ממש מעניין אותי, אולי אני אוכל לעזור לה. אף אחד לא מכיר אתכם. צו ראשון, באתי הכי כלילה, הכי בכיף. כמה קיבלת בדפר? אני בדפר קיבלתי 50, לדעתי זה הממוצע של כולם. עזבו שאני עשיתי next. כמו שאמרתי לכם, אני באתי בראש של, תשחררו אותי רגע, אני רוצה ללכת הביתה יותר מוקדם. זה היה יום מחוץ לבית ספר, אז אתם מבינים. איך להכיר חברות ולא להתבייש? זה דווקא שאלה שאפשר לדסגס עליה המון. מה שעזר לי כשאני חושבת על זה, זה להיות פתוחה.
אני הייתי מאוד מאוד רגילה להיות סגורה עם הדברים שלי, ולא באמת לספר לאנשים כאילו מה אני עוברת, מה אני מרגישה. הייתי מאוד סגורה ברגשות שלי, וזה גם משהו שלמדתי במהלך הצבא לעשות. תודה רבה לבן אדם אחד שבאמת לימד אותי לעשות את זה, והיה יושב איתי כל היום על המיטה ומדבר איתי על כל כך הרבה דברים של פסיכולוגיה, באמת כאילו מטורף כמה שלמדתי. מה שעזר לי באמת זה, נגיד אני יושבת עכשיו לשיחה, סתם לדוגמה, אני באמת נותנת לכם דברים שאני באמת מימשתי, סתם לדוגמה יושבים ואנחנו מדברות על זה, וכאילו אני לא מנסה להסתיר את החיים שלי, אני לא מספרת יותר מדי למי שלא צריך ומה שלא צריך, אבל אני כן משתפת אותה, אני כן נותנת לבן אדם טיפה חוט רגע להתחבר אליי רגשית, כמוני, כדיאנה, כבן אדם, להכיר אותי, מה אני עוברת בבית, או במה אני מתעניינת, מה אני חושבת לעשות בעתיד, מה אני... המון המון דברים שכאילו הייתי מאוד מאוד מחביאה, כזה, פחות מדברת, פחות היה בנוח, ובאיזשהו שלב בחיים פשוט התחלתי לעשות את זה. אז הטיפ הראשון שלי זה באמת להיות פתוחות ולתת את החוט הזה בשביל שבן אדם יוכל באמת להתחבר, כי בן אדם שבאמת יתעניין בכם וירצה להיות איתכם ולדבר איתכם ולהיות חבר שלכם, הוא יתפוס את החוט הזה והוא ימשיך איתכם בכל הכוח. לא להתבייש. אני חושבת שקודם כל צריך למצוא את האנשים שאת באמת מרגישה איתם בנוח. לא בהכרח לבוא ולשבת בחבורה של 80,000 אנשים. זה לא מוביל בדרך כלל לשום מקום חוץ מזה שתשבו בטלפון ליד בצד, אלא אם כן אתם דמות מאוד מאוד בולטת ושלא מתביישת בכלל. אבל נגיד אני כשהחלפתי בסיס, הייתי הולכת לישון ב8 בערב לבד בחדר שלי, כי גם בחדר שלי היו לי בנות שלא היו שמחות לזה שאני נכנסתי, כי הייתי כאילו צעירה כביכול, והן היו כבר בסוף של השירות שלהן, פה ושם, בין הימים ובין השבועות, הכרתי אנשים, ופתאום ישבתי עם 2 אנשים, עם 3, פתאום עם חבורה. תתחילו מקטן, תתחילו מלהכיר בן אדם אחד, אתם כבר יכולים להיאחז במישהו אחד בבסיס. משם אתם רק תכירו אנשים, רק תתפתחו, רק תכירו דרכו אפילו חברים, את החבורה שלו. לאן שאתם צריכים להגיע, אתם תגיעו. כאילו, זה מלמעלה, זה כתוב. פשוט תהיו אתם, תלכו בפלואו, זה 2, 2.8 של חוויות נטו, באמת. כמובן תלוי בתפקיד. מה יותר אהבת, מדגית או סיירת? גייז, אני ממשיכה בחיים שלי עם כל הקטע של ההדרכה, אני כרגע לומדת פילאטיס, בעזרת השם בהמשך אני ממשיכה לעוד קורסים של הדרכה, כמובן שמדגית, אני חיה את התפקיד הזה, אני חיה את הכושר מגיל 15-16 בערך כשהתחלתי להתאמן, וסיירת זה פשוט היה תפקיד שהוא ממש תפקיד כאילו משטרתי, אף פעם לא באמת התחברתי לתפקידים המשטרתיים האלה, לא באמת הלהיב אותי לתפוס מישהו עם סמים או לעזוק מישהו, כאילו לא באמת התלהבתי מזה כמו שבאמת בנות היו מתלהבות מזה, וזה סבבה לגמרי גם להתלהב מזה, לדעתי זה מגניב אחושרמוטה, כי אז הייתי באה ומספרת לאנשים, והאנשים היו אומרים לי, יואו, באמת, כאילו זה מגניב, ופחות הייתי תופסת את זה בעין מגניבה, כי זה פחות משהו שמלהיב אותי, משהו שמלהיב אותי זה לבוא ולצעוק על מישהו שלא יודע לעשות מתח, ואני כן. את ממליצה על התפקיד שלך בצבא? חד משמעית שכן. עכשיו, בואו נדבר על זה שיש הבדל. אני הייתי מדגית במג"ב, אבל יש מדגיות בצה"ל, שזה רוב המדגיות. בכלל יש מיונים מסוימים למדגיות בצה"ל, שאתם הולכות למיונים, ואז מקבלים אתכם ליחידה, או שלא מקבלים אתכם בכלל. אני עברתי דרך קורסים. זה קורס שנקרא מדגנת בחדר כושר, עשיתי 2 בתאריכים שונים. קורס של מדגנת זה קורס של חודש, ושל חדר כושר זה 3 שבועות. חדר כושר עשיתי בחורף, ואז אחרי חצי שנה עשיתי גם את הקורס מדגנת בקיץ. זה בין החוויות הכי גדולות שלי בצבא. באמת, שתדעו שבכלל החוויות הכי גדולות שלי כאילו, והכי חשובות במהלך השירות שלי, היה מחוץ לשירות, כאילו, זה היה 2 קורסים בווינגייט, שהכרתי אנשים מטורפים והיה לי כיף. פתאום קיבלתי כל כך הרבה מידע על מלא יחידות בצה"ל וזה, כי אני גם במג"ב, אז אני מאוד מאוד מנותקת, כאילו אני יותר בתוך המשטרה מאשר בצה"ל. חוויה שלישית זה תגלית. מי שיש לו אפשרות לעשות תגלית, ללכת, יש לו את הידע והאנגלית לעשות את זה, bitch go there. אני הייתי בחוויה שם, אני הכרתי אנשים שעכשיו גם אני בקשר איתם ואני מתה עליהם. זה פשוט מסוג הדברים שאתם פשוט צריכים להגיד כן ולזרום עם זה, כי אפילו יום לפני התגלית, היה לי הרגשה שלא בא לי ללכת, אין לי כוח. ותמיד יש לי הרגשה כזאת, דווקא לפני הדברים הכי טובים. אז מישהי שאלה איך להתאמן למיון מדגיות, מה יש במיון עצמו. תקשיבו, אני לא עשיתי את המיון כמו שכבר הבנתם מכל הסרטון, אבל אני כן יודעת איך זה מתנהל. מה שקורה, מתחילות בראיון אישי,
בווינגייט, מזמנים אתכם כמובן לראיון, ואז יש לכם אחרי הראיונות מבחן ביפים, מבחן רגיל כמו שעשינו בבית ספר, אני חושבת שהרוב פה עשו מבחן ביפים, זה הדברים היחידים שיש שם במיון, ולפי זה הם מחליטים כבר אם לקחת אתכם לתפקיד או לא. אני בתחילת הטירונות שלי, בטירונות לוחמה, ואני רוצה לפרוש, זה כזה קשה, מה עזר לך להישאר? אז אמנם לא עשיתי טירונות של לוחמה, אבל עשיתי סוג של טירונות של לוחמה, because I swear to fucking God, הסמל שלי was a fucking bitch. הם כאילו לא סבלו בני אנוש שם. איכשהו תמיד מחלקה 2 הייתה על הרצפה, וכל המחלקות האחרות פשוט מסתכלות על מחלקה 2 על הרצפה. אני מחלקה 2. אבל גם חווייתי, אתם יודעים, כאילו. אני מבינה שזה מאוד קשה, וזה מאוד גם מתסכל, אבל בסופו של דבר תזכרי שזה הכל משחק. זה משהו שעזר מאוד לחברה שלי לוחמת בלוחמה במג"ב, בטירונות. זה אנשים שהם התגייסו בדיוק כמוך, זה אנשים שהם עברו בדיוק את מה שאת עברת, ולמה שהאנשים האלה שמסביבך יוכלו לעבור את זה ואת לא? כאילו מה שונה? למה את יותר חלשה מהם? הפוך, את יותר חזקה מזה. את הכי תעברי את זה, וזה מייאש, ואני יודעת כמה זה מייאש, וכמה את מחכה ללכת הביתה, וכמה שאת מחכה כבר לסיים עם כל החרא הזה, לצאת לשטח, ובכלל לסיים עם כל השירות הזה. אבל, ויש אבל גדול, זה מלמד אותך, זה מחשל אותך, וזה גורם לך להבין שגם אחרי חרא כזה, יש לך דברים טובים, כי אני בטוחה שכשאת נמצאת בבסיס ואת יושבת עם חברות וקורא דברים וזה, זה לא בהכרח תמיד דברים רעים. זה גם דברים טובים, זה גם חוויות, ואנחנו תמיד רק בדיעבד רואים את כל החוויות, אי אפשר באותו רגע להגיד, זאת תהיה חוויה שלי מפה, חברים. זה פשוט בא עם הזמן. תדעי ליהנות מהזמן שלך שם, תדעי להגיד לעצמך שזה נמשך 2.8 וזהו. 2.8 זה כלום. זה כלום מהחיים שלך. את הולכת לחיות כמה, בעזרת השם 120 שנה? מה זה 2.8 מהם? כמובן שאני לא מדברת כבר על מקרים ממש קיצוניים שבהם הבן אדם באמת מרגיש מיואש ושהוא לא יכול, אבל אני מדברת על השברונות האלה שלפעמים יש, אנחנו יושבות, אנחנו אומרות, מה אני עושה פה? כאילו, למה אני פה? את פה בשביל לחוות, בשביל ליהנות, בשביל לעבור את עצמך, לעבור את הגבולות של עצמך, בשביל ללמוד דברים חדשים, בשביל להתפתח עצמאית. רשמו לי פה גם שאלה של היית בתגלית, אז בא לי קצת להרחיב. תגלית זה בעיקרון ליהודים אמריקאים, I'm Christian, אבל אני הייתי שם ונהניתי ברמות. חבורת אמריקאים פשוט באים לפה, אנשים עשירים מטיסים אותם לפה, והם פשוט מבלים פה בארץ שבועיים, מכירים את הארץ, כי הם אף פעם לא היו פה. מה שעוזר להם להתחבר למסיבות, למוזיאונים, לטבע. זה אנחנו, הישראלים, מזמינים בערך 8 חיילים על 40 ומשהו תלמידים מהקולג'. אצלי הם היו מאטלנטה, ואתם פשוט מטיילים איתם, ליטרלים, גרים איתם, מדברים איתם, מנהלים איתם שיחות, עושים איתם פעילויות. זה לא בין הדברים שכאילו, אני מתישהו הייתי אומרת לעצמי, דיאנה, תלכי לשם ואת גם תהני. לא, אני לא סובלת את כל הקטע הזה של הצופיפניקים כזה, של יאללה, בוא נעשה פעילות, זה, אני לא מתחברת לזה, אבל מסתבר שאני כן, כי אני עשיתי את זה, והיה לי כיף, ונהניתי, והכרתי אנשים, תעשו תגלית, גם אם אתם לא יהודים, זה בסדר, כאילו, אתם תרגישו חלק. איך הקשר בין החיילים והחיילות במג"ב? את האמת שאין כל כך להרחיב על הנושא הזה יותר מדי. הקשר הוא סבבה לגמרי, אני חושבת שמאוד מאזן, במיוחד אחרי שאני ראיתי את הסיירות שזה רק בנות, ואז אני ראיתי את העולם היותר מעורבב אחרי זה, בבסיס שלי בלוד. כאילו זה כמו קשר של בית ספר, זה כזה, כאילו בואו באיזשהו מקום, הצבא פשוט מזכיר את הבית ספר, סורי, כאילו, מלבד זה שאני הולכת עם M16 עליי, או ארד, או פאקינג גלוק. תספרי קצת על מג"ב, איך להתקבל לשם, איך הטירונות. מג"ב, אני שרופה על החיל הזה, אני מרגישה שאני חלק מהחיל הזה, גם אחרי שהשתחררתי, כי זה השיבוץ הראשוני שלי, וגם זה איפה שהייתי כל השירות שלי. לא דרכתי לשנייה לבחוץ, וגם לא רציתי. לא רציתי, כי אני פשוט הייתי במקום טוב תמיד בזמן השירות שלי. מג"ב זה חיל של ת"ש, תנאי שירות, למי שמאיתנו פה צעיר. המון תנאי שירות, טובים, כמו נגיד מהחדרים שלכם עד לשירות עצמו, עד למשמרות עצמן, עד לזה שאתם פאקים מרגישים בעבודה. נכון שבצה"ל אומרים אני הולך לשמירה, במג"ב אומרים אני הולך למשמרת. כי זה משמרת, כי אתה עובד. היה לנו פאקים לוחמים, שברור שזה ת"ש ודברים כאלה, אבל לוחמים שהיו עושים יומיות, לוחמים, יומיות במג"ב, כזה, הבנתם? לוחמים בתל אביב, כזה. איך להתקבל למג"ב? בעיקרון, אני חושבת שאם אתם פשוט שולחים מלא הודעות למיטב ואתם חופרים להם, מבלבלים להם את המוח, זה הדרך שלכם, או אם יש לכם מישהו קרוב, משפחה או חברים,
שהוא במג"ב ויש לו קשרים, כי בעיקרון להתקבל למג"ב זה לא כזה קשה. אני חושבת שכל מי שאי פעם רצה בחיים שלי שאני מכירה אותו ורצה מג"ב, תמיד התקבל לשם ותמיד הגיע לשם איכשהו. היה לך קשה בחדר. בחדר בטירונות בואו נשאיר את זה בצד, כי אני חושבת שכזה טירונות, כל שנייה החלפנו חדרים וזה נושא לא רלוונטי. שירות הסדיר שלי, סיירות תל אביב, בעיקרון בחדרים שלי שם, היה לנו חדרים של 8. הייתי בחדר עם 8 בנות, אני לא אשקר, זה קשה, זה גם סדר, אני גם בן אדם מאוד מסודר שאוהב את הסדר שלו ואת הדברים שלו. סדר אגב, אחי, מתי תסדרי את זה? כשאתם מלא בחדר, אבל את יודעת להתייחס לעובדה הזאת שאת בצבא ושזה בסדר. אבל בואו נדבר על הקטע הטוב. בזמן שאני עברתי תפקיד, הגעתי לבסיס אחר, בסיס הרבה יותר חדש, בסיס עם הרבה יותר תש. החדר שנכנסתי אליו, גייז, וואו, היה לי מים חמים. אתם מבינים איפה הסטנדרטים? הייתי מתקלחת בסיירות תל אביב בלי מים חמים. היה הדוד, היו מתקלחות 4 בנות הראשונות, זהו, השאר פשוט או מחכות עוד 3 שעות, שזה כבר השעה 3 בלילה, או שאת פשוט מתקלחת במים קרים, או שאת פשוט לא מתקלחת, כי אין לך ברירה, לפחות בחורף. ופה פתאום הגעתי, יש לי מקלחת פרטית בתוך החדר, אני זוכרת איך הגעתי לתוך החדר, ושכחתי לשנייה מהעובדה הזאת שיש לי מקלחת ושירותים בתוך החדר. והיינו גם 4 בנות. ומיותר לציין שכשאני הגעתי לחדר, השתחררו 2 בנות ונשארתי לבד בחדר. הייתי לבד בחדר חודשיים, עד שהגיעה אליי חברה גם מתחנת משטרה, אליי, כאילו מסיירות היא עברה לתפקיד של מרפאה. אני כזה, כולי מתקשרת למישהי ואומרת, תגידי, איפה אבל השירותים במקלחת? אני עדיין לא הבנתי. ואז פתאום אני אומרת לעצמי, דיאנה, זה בתוך החדר, מה יש לך, אחי, תתרגלי לבוז'י הזביצ'ה האלה. בהתחלה כמובן היה לי קצת נורא, עם הבנות לא היה לי נורא, כאילו פשוט לא היה לי נוח, לא היה לי נחמד, לא קיבלו אותי בזרועות פתוחות כמו שאני הייתי עכשיו מקבלת מישהי, אבל הם השתחררו ממש אחרי חודש, וכבר זה היה חפשש, אז אף אחד לא באמת היה חוץ ממני בחדר, אז זה היה בסדר. כמה חודשים טובים ומאוד ארוכים, אנחנו היינו רק שנינו בחדר, זה היה חלום, זה היה מהמם, הסתדרנו יפה מאוד, גם כאילו חדר ענקי עם תש ובאמת נראה בית מלון, ורק לשתינו. איך החיי חברה נראים במסגרת כזו? משוחררים יחסית, כי למג"בניקים יש, כמו שאמרתי, המון תש, אתם יוצאים הביתה יחסית הרבה, לא כמו צהליסטים. אתם יכולים לצאת באמצע החיים. היינו גם בבסיס עם המון קצינים. אף אחד לא באמת נמצא בבסיס. הבסיס שלי היה מת, literally. It was dead. אחרי שעה 4, רק חתולים מטיילים שם. לא היה אף אחד. כאילו, אם חברה שלך באותו יום לא באה לבסיס, את לא יודעת מה התוצאה עם החיים שלך. שכחתי לציין בכלל את העובדה הזאת שאני עשיתי חמשושים. אז הכוונה שלי בזה שאם חברה שלך לא באה, אז אם חברה שלך עכשיו לא מגיעה כי הוציאה גימלים או משהו, girl, you and the kitties there alone. period. ולוחמים שמדי פעם מגיעים מהמשמרות ואז הם ישר עפים לחדרים לישון או הביתה. אבל במסגרת של מג"ב, חיי חברה הם לא לחוצים, זה לא טירונות, זה לא כמו צה"ל, תקועים 24/7 בתחת אחד של השני. באמת שכאילו אני יכולה ממש לייחס את זה לווייב של בית ספר, זה מה שהרגשתי. וואו, אני על 5%, אבל אנחנו נסיים את הסרטון הזה. את נוצריה, אבל עשית שירות צבאי. כן, אני נולדתי ברוסיה, עליתי עם המשפחה שלי שכולם נוצרים, אמא שלי פשוט התחתנה עם מישהו יהודי לארץ, קיבלתי אזרחות והכל כמובן. בתור רוסיה נוצריה אני מחויבת לעשות צבא. אז כן, עשיתי שירות צבאי וגם נהניתי ממנו הרבה. אוקיי, בגלל שאין לי סוללה וגם כל השאלות בתכלס נגמרו, כי חזרתם הרבה פעמים על כל השאלות ואני חושבת שהרחבתי דווקא המון פה. אני שמחה לסיים בגולדן אאור היפה הזה את הסרטון. ואני מקווה מאוד מאוד שאהבתם ושהתחברתם ושהקשבתם ושאני עזרתי לכם גם אם זה ברגע קשה וגם אם זה סתם לשים אותי ברקע, לסדר דברים ולהקשיב לי. היה לי מאוד חשוב לצלם לכם את הסרטון הזה, שזה גם יישמר פה, שכל אחד יוכל לחזור ובאמת להקשיב לזה מתי שהוא רוצה. זהו, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. תעקבו פה, תעקבו באינסטגרם, תעקבו בטיקטוק, תעקבו אני מאוד מאוד אוהבת אתכם, וזהו, שיהיה לנו אחלה של מוצ"ש, כי אני הולכת להשתכר עם חברים בבר יין. ביי.